לפני כמה שנים, שנתיים, אולי קצת פחות, לא, כבר היה בתוך הקורונה. הגיעה לילדה בת 13, בת 23, אבל סיפרה לי על משהו שקרה לה בגיל 13 וחצי. עכשיו אני פחדתי פחד מוות לשמוע את זה, כי אני רגיש לבנות, בכלל לבנות ישראל, בכלל לילדות. היא אומרת לי, הרב, אני חייב לספר לך, זה ממש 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 ממש, גיליתי את זה אתמול שלשום. שאמרה לי, גיליתי? מה קרה? אז היא אומרת לי, הרב, אני מתבייש להגיד לך, וזה אני, תראה, אני בת 23 וחצי, אני נשואה, יש לי ילדים. אבל לפני 10 שנים שהייתי בת 13 וחצי, אמרתי לה, נו מה? היא אומרת, אני הייתי עושה צרכים במיטה. אמרתי, מה זאת אומרת? וזהו. כן, בגיל 14 וחצי, 15, זהו, זה נגמר. כאילו, אני כבר לא... הפסקתי עם צרכים במיטה, אבל הייתי כל לילה, המיטה שלי הפכה מלבנה לצהובה, ככה אמרה לי. אמרתי לה, מה אני צריך לדעת מזה? אמרתי, זהו, הרב, אני כל החיים חייתי בהרגשה שכאילו, למה השם עשה לי, מה השם שונא אותי, השם לא אוהב אותי, מה הוא לא סובל אותי, למה הוא עושה לי ככה, איזה בושה ואיזה בושה. כל החיים אמרתי לעצמי, טוב, ברוך השם שזה נגמר לי בן 15, ואז היה לי חבר, ואז היה לי עוד חבר, והיה לי עוד חבר, וזה, והתחתנתי, ו... אבל כל החיים חייתי בזה שפספסתי את הילדות עד גיל 15. אמרתי, מה פספסת? כולם ישנו אצל חברות. חברות אצל חברות, וזה אצל חברות, וזה אצל חברות, וזה אצל חברות, ורק אני לא! אמרתי לה, ו... אמרתי, ולפני כמה ימים גיליתי שהיינו שלושה. שלוש בנות. אני חברה ועוד חברה. והיינו אומרים תמיד לישון, שתי בנות אצל חברה, או שאו היא או אני. ותמיד זה היה או היא, או היא, או היא, כי אני הייתי מרטיבה במיטה. אמרתי לה, ומה את רוצה להגיד לי? היא אומרת שלפני כמה גיליתי כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותי. אמרתי לה, איך? הרב, זה לא שאני שמחה במה שקרה, אני עצובה במה שקרה, אבל כאילו... כאילו, גיליתי כמה שהכל לטובה, מה? אומרת החברה שהייתה ישנה אצל חברה שלי, ולא אני, אבא שלה אנס אותה. אם לא הייתי עושה צרכים, הייתי ישנה אצלה. אולי הוא גם היה אונס אותי. עכשיו אני מבינה למה השם נתן לעשות צרכים, כדי שאני לא ישן אצלה, שאני לא אהיה אנוסה. אמרתי, תראי מה זה, 10 שנים. את חיה במרמור שהקדוש ברוך הוא שונא אותי. למה הקדוש ברוך הוא עשה לי? למה ככה? ולמה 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 ולמה? את לא יודעת מה הסיבה. גילית אותה. אבל 10 שנים חיית ממורמרת. אם היו מלמדים את הילדים שלנו שאיוש, חיים שלי שכל החיים זה כל מה שקורה לטובה, וכל מה שקורה זה הקדוש ברוך הוא ככה רצה, וזה טובתו, וזה מהשם, ותודה! אם היינו יודעים את הנסתר, אם היינו יודעים את העומק, אם היינו יודעים את הסיבה, אם היינו יודעים את התיקון, אם היינו יודעים את המטרה, אם היינו יודעים מה עומד מאחורי זה, כמה זה טוב, היינו בחיים האלה לא... אפילו לא מורידים את החיוך מהפנים. זה אומר רבי נחמן, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. איך? רק מתי שאתה יודע שלא משנה מה השם עושה איתי, זה לטובתי. אין רעה יורד מן השמיים. מפה אומר רבי נחמן, האויב הוא אוהב, והעונש הוא מתנה, והשחיטה היא הלידה. מתי שאתה מבין שהכל לטובה, הרע הופך להכי טוב בעולם.